שלום ילדים, אני מיכל, שמחה מאוד להיות איתכם היום. היום במפגש אנחנו הולכים להכיר את הסיפור ילדה לבדה. אז מה נעשה בעצם במפגש? נקרא את הסיפור ואחר כך נחשוב יחד איך אפשר להמציא סיפורים. אז מוכנים? יוצאים לדרך. ילדה לבדה, סיפור שכתבה אורה אייל. אורה אייל היא גם סופרת וגם מאיירת. היא גם כתבה לנו את הסיפור, והיא גם איירה את האיורים שמופיעים בסיפור. אורה אייל איירה וכתבה עוד הרבה ספרים אחרים. אתם בטח מכירים עוד ספרים שלה. אתם בטח מכירים את הספר המלחמה האדירה, על ילדים שהתחילו מלחמה ביניהם וריב בגלל קרש אחד קטן, ואיך המלחמה התעצמה והתעצמה, ואיך היא הסתיימה ברגע. ובטח אתם מכירים את הספר לילה חשוך אחד על חנה בננה, שפוחדת חוששת, ובטח אתם מכירים גם את הספר של סבתא של חנה בננה בשלד עיסה. שם כל השכנים באים לבקר אצל סבתא, ואוכלים את הדייסה, ולחנה בננה לא נשאר. אז אורה אייל כתבה עוד הרבה סיפורים וגם איירה אותם, והיום אנחנו נקרא את הסיפור ילדה לבדה. מוכנים? אנחנו מתחילים. ילדה לבדה, מאת אורה אייל. בשעת בין ארבעים, ממש כמו תמיד, יצאה מחדרה הילדה שולמית. בקפיצה ודילוג היא אל אמא ניגשה. ספרי לי סיפור בבקשה. אמא אמרה, שולמית, מתוקה, איך לא ראית שאני עסוקה? לכי לך לאבא, הוא בטח ישמח. נדמה לי שהוא מסתובב במטבח. שמעה שולמית, ואל אבא ניגשה. ספר לי סיפור, בבקשה. אבא אמר לה, נו, מה העניין? איך לא ראית שעכשיו אין לי זמן? אבל אריאלה אולי יכולה לספר לך סיפור, היא בחדר שלה. אל אחותה שולמית אז ניגשה. ספרי לי סיפור בבקשה. אמרה אריאלה, אוף, מה זאת אומרת? איך לא ראית שאני מדברת? אדון דובדבני יושב שם בחוץ. הוא יספר לך אם אין לו תירוץ. שולמית אל אדון דובדבני ניגשה. ספר לי סיפור בבקשה. אדון דובדבני מיד נאנח. איך לא ראית שעכשיו אני נח? באמת, אי אפשר, אני מצטער. לכי לשחק או אולי לצייר. הלכה שולמית עצובה אל חדרה. ישבה על הארץ וכלום לא אמרה. אך מה זה פתאום? איך קרה? לא ברור. ממש מעצמו הסתפר לו סיפור. היו הייתה פעם ילדה שגרה בבית גדול לבדה. כי אמא שלה בכדור פורח, טסה גבוה כמעט לירח. ואבא שלה, הוא הפליג בספינה אל מעבר לים ומחוץ למדינה. אחותה אריאלה על סוס דהרה. כנראה לא תשוב לביתה במהרה. אדון דובדבני כנפיים פרס, ואף לפריז, אולי לפרס. הילדה הקטנה נשארה לבדה, עזובה, עצובה ומאוד בודדה. עברו כבר שעות
שבועות ושנה. היא קראה לכולם, אף אחד לא ענה. ופתאום הילדה את עיניה הרימה. ומה ראתה? מי זה פה? הנה אימא. והנה גם אבא וגם אריאלה. אפילו אדון דובדבני קורא לה. ושואל כל אחד בקול רם וברור. אולי את רוצה לשמוע סיפור? שולמית מאוד מאוד אוהבת שקוראים לה סיפור, היא פונה לכל האנשים, לכל בני המשפחה, ומבקשת שיקראו לה סיפור. אתם גם אוהבים סיפורים? נסו רגע לחשוב, להיזכר, איזה ספר קראו איתכם לאחרונה? עולה לכם איזה ספר? אולי מספריית פיג'אמה שקיבלתם מהגן? אולי ספר שיש לכם בבית? הילד שלי, יאיר, מאוד אוהב את הספרים מעשה בכיסא והמזוודה ופילים לא מתקבלים. בטח גם לכם יש אוסף של ספרים בבית, ואתם, גם אתם אוהבים לקרוא. מעניין אם אנחנו באמת זוכרים תמיד מה הסיפור האחרון שקרו לנו. איזה זיכרון נשאר לנו ממנו. ועוד משהו מעניין, מי אתם אוהבים שקורא לכם סיפור? האם אתם יותר אוהבים כשאימא קוראת? או אולי כשאבא קורא? אולי אח בכור או אחות בכורה? אולי דווקא סבתא כשהיא באה לבקר? ואולי סבא? אולי דוד או דודה? מי אתם הכי אוהבים שקורא לכם סיפור? או אולי אתם אוהבים לפעמים גם לקרוא בעצמכם ולשבת ולעיין בספר בעצמכם? נסו ככה לחשוב, מי אתם אוהבים שקורא לכם סיפור? ואיך אתם אוהבים לשמוע את הסיפור? האם אתם אוהבים לשכב על הספה או על המיטה, או האם אתם אוהבים לשבת ולהתבונן? האם אתם אוהבים לשכב פרקדן ולהחזיק את הספר גבוה, או אולי לשבת בתוך פוף כזה נעים ולהתקרבל ולשבת בתוכו? יש לנו דרכים שונות לשבת ולקרוא בספר, כל אחד בדרך הנוחה לו. אני רוצה לספר לכם שהבן שלי יאיר, שגם הוא בגן, הוא מאוד מאוד אוהב שאנחנו שנינו שוכבים במיטה, מקורבלים ביחד, מתחבקים, מתבוננים ביחד בספר וקוראים יחד. ולפעמים, אפילו בבוקר, לפני שאנחנו יוצאים לגן או לעבודה, הוא יחד איתי מבקש שנקרא סיפור קצר לפני שיוצאים. ולפעמים הוא פשוט אוהב לשבת איתי בחוץ, מתחת לעץ, בחצר שלנו, ולקרוא יחד ספר על הנדנדה. יש לנו מספר מקומות ככה והרגלים שיש לנו לקריאת ספרים. מעניין איך אתם אוהבים לקרוא או לשמוע סיפורים. ועוד שאלה אחרונה, מתי אתם אוהבים לשמוע את הסיפור? האם אתם אוהבים אותו לפני שהולכים לישון? רגע במיטה כשאנחנו בפיג'אמה כיפית, והספר איתנו ואימא או אבא איתנו? או אולי אחרי ארוחת צהריים, או אחרי ארוחת ערב? אולי כשאנחנו רגע לפני עלייה למיטה, או רק כשהתעוררנו בבוקר? מאוד יפה לראות כל אחד והמשפחה שלו, אילו הרגלים יש לכם. מה אתם רגילים? מתי אתם רגילים לקרוא את הסיפורים? אז נסו ככה לבחור לכם מתי אתם אוהבים. ככה, לחשוב על זה רגע. שולמית מאוד אהבה סיפורים. וכשלא היה מי שיספר לה את הסיפור, וכולם היו עסיקים, וזה קורה לפעמים, היא המציאה סיפור משלה. איך ממציאים סיפורים? סיפורים ממציאים לפעמים ממשהו, מאירוע שקרה לנו, או מאיזושהי חוויה שעברנו, אולי כשאנחנו מתבוננים על תמונה ויכולים לספר את התמונה ולהמשיך אותה. אפשר גם להמציא סיפורים בעזרת תמונות. בואו, נציע לכם.
אנחנו רואים פה תמונה של חללית, ואנחנו רואים אסטרונאוט וירח ורכב חלל. תסתכלו רגע על התמונות ותנסו אולי לדמיין לכם, להמציא לכם סיפור. אולי על אסטרונאוט שעזב את המשפחה וטס בחללית, ואולי הגיע אל הירח ומה הוא רואה שם בירח, ואת מי הוא פוגש שם על הירח. נסו ממש לדמיין, לחשוב אולי על יצורים דמיוניים שהוא פוגש, אולי לחשוב על איך הוא מתנהל בתוך החללית שלו. יש הרבה סיפורים שאפשר להמציא מתמונות. פשוט להסתכל ולספר ולהמציא ולקבל רעיונות מהתמונות, ולשלב גם דברים מתוך הדמיון שלנו. מה דעתכם על התמונות האלה? אילו רעיונות עולים לכם כשאתם רואים את הארמון המלכותי הזה, ואת הכרכרה הנוצצת הזאת, ואת אותה נסיכה, אופיה? אולי עולה לנו רעיון על ציפור, או אולי אגדה כזאת שאנחנו ממציאים, אולי על פייה שבודה וממציאה דברים, ואולי מה קורה לה כשהיא נוסעת עם הכרכרה, ומה קורה שם בארמון, ומי נמצא שם בארמון. אפשר לחשוב על המון המון סיפורים, ופשוט לספר אותם, ופשוט להמציא אותם, ולעוף עם הדמיון שלנו ולחשוב מה היינו יכולים פה להמציא, איזה מין סיפור היינו רוצים אנחנו לספר. הרבה מאוד פעמים הסופרים כותבים ממה שהם ראו או שמעו, או משהו שעלה להם בדמיון. נסו גם אתם להיות סופרים לרגע ולהמציא סיפורים משלכם. התמונות לפעמים באמת עוזרות לנו. אז מה עשינו בעצם היום? קראנו את הסיפור ילדה לבדה של אור האייל, זוכרים? על הילדה שולמית שאף אחד לא היה פנוי לספר לה סיפור, ואיך היא בסופו של דבר המציאה סיפור משלה. וגם התחלנו להכיר איך אפשר להמציא סיפורים. אני מזמינה אתכם לשבת אולי עם אמא או אבא או אח גדול, או בן משפחה אחר שפנוי, ולנסות ביחד להכין ספרון כזה משלכם, שיש בו את הסיפור שלכם, את הסיפור שאתם המצאתם. נסו לחשוב על המקום שבו התרחש הסיפור, אולי בחלל, אולי בגינה הציבורית, אולי בארמון מלכותי. נסו לחשוב אולי על מי הדמויות בסיפור, מי האנשים שמשתתפים, הגיבורים של הסיפור, על מי יסופר הסיפור. בסיפור שלנו הייתה שולמית ובני המשפחה שלה. מעניין מה אתם תמציאו. ונסו לחשוב על האירועים שקורים להם, מה מתרחש שם, מה יקרה שם בסיפור שלכם, איך הוא יתחיל, איך הוא ימשיך ואיך הוא יסתיים. אני כבר סקרנית להכיר ולשמוע את הסיפורים שלכם. תוכלו לשלוח אלינו. אתם מוזמנים. אז אפשר להכין ספרון קצר מסיפור שהמצאנו בעצמנו. אפשר לגזור תמונה מעיתון, אולי מז'ורנל ישן, שאמא כבר לא צריכה, ולמצוא שם תמונה שמעניינת אותנו, ולהמציא לנו סיפור משלנו. ואפשר גם לקחת ספר מוכר, ולהמציא לו סוף אחר. אולי הסוף ישתנה, אולי אתם תחשבו איך אפשר לסיים את הסיפור שבצורה אחרת ומעניינת. אז מזמינה אתכם להיות סופרים לרגע ולהמציא ולכתוב. שמחתי מאוד להיות איתכם. אני מיכל ונתראה.